כשמתקרבים אל השם זורקים לו כמה מדרגות כדי לנסות ולעקבו מלהיקרב. כשבן אדם מתחיל להתקרב לקדוש ברוך הוא, מתחיל להביא לו ניסיונות, לבדוק אותו כמה הוא רציני או לא. אני לא מרחיקים פה, רבנו אומר את זה, לפעמים מרחיקים את האדם. בכוונה, כן. הנה, אתם רואים עוד פעם, חיסרון. באותו ניקוד, אם תקלטו את מה שדברנו היום, זה רץ, ממש, הנה אותו נקודה. והעניין, כי האדם פרא יולד, בחומר עכור, הנה, ישר הוא נולד חיסרון. כמה מסכים מבדילים בין החומר והשכל, שהוא אור ושפע וחיות אלוקות. כי חיות ודבקות ושמחת מצווה. הוא ממש מיטה לקליפה ולחומר. כשאדם נדבק בהשם זה הורס את הקליפה. כשנשמה יקרה מכל אנשי הדור בא לעולם הזה, הוא מתחיל לשבר התאווה והחומר, ויושב ולומד תורה, הוא מתנהג בחסידות ומשבר איזה חומה מסך, אז משרתי המלך מפזרים לו מתנות לכל אחד, לפי דרכו קטן וגדול שם הוא. יש שמוסרים לו השגה בפשטי התורה, כלומר חריפות ופלפול בדרך אמת. הוא מתענג בזה, אבל באמת אין זה תכליתו. שימו לב, תראה איזה דיבורים מפחידים פה. איך מנסים את הבן אדם, תראו מה זה, איך מנסים בן אדם להרחיק אותו ממה שהוא אמור להיות, כדי להביא אותו למקום שהוא צריך להיות. שימו לב. כשאדם יושב לומד תורה, כשאדם יושב לומד תורה ומתנהג בחסידות, אז הוא משבר איזה חומה, זה שבירת הקליפה. אז מה עושים משרתי המלך? מפזרים לו מתנות. שהמתנות האלה זה כאילו עבודה בעיניים. קטן או גדול. יש שמוסרים לו השגה בפשיטי התורה, שיהיה, איך אומרים, בן איש למדן רציני, לומד חריפות ופלפול בדרך האמת, הוא מתענג בזה. אבל באמת איזה תכלית ביאתו לעולם הזה? ויש לו, מוסרים לו חידושי רזי תורה ושכליות, ויש שמוסרים לו מדרגות. וזה לא התכלית, גם זה אינו התכלית אמיתית. כמו שאמר מורנו הרב הקדוש, מורנו הרב אברהם יהושע, שזה אוהב ישראל, שעשבי השדה היו אומרים לו עתידות. עשבי השדה? כן, וגם פסיעות אדם. ויראיתי שלא אטעה. וביקשתי מאב הרחמן שיטול ממני. וכן היה העניין בילדותי, הוא מספר על עצמו. הוא מדבר על הבעל האוהב ישראל שהוא ביקש שיסלקו לו את הדבר הזה. כי הוא לא רצה את זה, הוא רצה משהו, את מה שהתכלית שלו. איך אפשר לדעת מה התכלית הזה? רק שנייה, נגיע לזה גם. וכן היה העניין בילדותי, נקרא כל קריאה ראשונה, וכן היה העניין בילדותי שהשיג מדרגה, גם אצלו, האדמו"ר מקרמן מספרים עליו, שהוא היה צעיר עד גיל 6, היו אומרים לו שם של מישהו, השם של האמא, השם של אותו אדם, היה אומר לו הכל עליו. ופעם אחת מישהו ניסה להטעות אותו, שמישהו מת, השם של מישהו, רצה לראות אם באמת הוא יודע, והוא ענה לו, הוא לא הצליח לעבוד עליו. והיה מכוון מי הוא איזה השם, אם הוא תינוק מוטל בעריסה, אם הוא גדול מעט שלומד אותיות או גדול ביותר, אם הוא איש גדול בשנים, ואם הוא בעל הבית, או תלמיד חכם או צדיק, במלאכתו, חיית או רצען או דבר אחר. כיוון ממש כל צורתו ושערו והנהגתו לא פחות ולא יותר. ואפילו כשהיו שואלים אותו שעה ויותר, היה כל לא פחות ולא יותר, וכשהיו מנסים אותו, ואמר לו השואל שם שלא היה, סתם אדם שלא היה בכלל, אלא אז ישיב זה איננו. וכל זה אמר, ידעתי גם ידעתי, שימו לב, אנחנו מתלהבים מכל הבבות שמבות, כן? הוא שלט חופשי, היה אומר למישהו את השם שלו, איך הוא נראה, שערו, הוא מחולה וכולי, ושימו לב מה הוא אומר את המשפט. וכל זה אמר, ידעתי, כל זה הוא מספר, זה מדבר על עצמו. קודם הוא דיבר על הרב, אז בא לאוהב ישראל, וזה מדובר עליו. שימו לב, ידעתי גם שעדיין אני רחוק מאוד מהשם יתברך. קלטתם? בבות שמבות. הלאה. ברור. ולא עוד, אפשר שמתאים אותי. כי יש שמתאים אותו עם כוונתו לשקר ולרמאות חלילה, מתאים אותו בדברים כאלו, עד שנשאר בחיצוניות, ונעשה חכם להירא. זה עוד מושג שינדלת יהודים, גם על זה אני אסביר לכם. שמעתם על השידין יהודיים? מה זה הדבר הזה? אתם יודעים מה זה? לא. טוב, נדבר על זה. זו סוגיה מעניינת. קיימת. וזה השוטה שרודף להשיג גדולות ונפלאות לכבוד עצמו. אנשים שמחפשים כל מיני דברים. נשאר בעל מופת של דמיוני. נקרא היכל התמורות.
כמו שהיה בזמן מרן הקדוש, הנה, הקדמתי את ה... שהיה אדם אחד סיגף עצמו להשיג רוח הקודש, ואמר מרן שבעולם התמורות משחקים ממנו. היינו שמוסרים לו מדרגות ומטעין אותו, ולולא מרן הקדוש רבנו הבעל שם טוב ז"ל עזרו, היה נאבד משני עולמות. ומיראה זה פירש עצמו לגמרי, מכל עיני העולם הזה, וישב ולמד בהתמדה. יושב ומצפה מתי ייכנסו חמידו דאורייתא, לחזות בנועם וזיו פני המלך אלוהים חיים, ולא עבר עליו חצות לילה בשינה, ולמד 5 דפי גמרא עם ראש, כאשר ציווה רבנו המלך, ואמר 2 דפים גמרא עם ראש, מועיל יותר מן התענית, וגם זוהר, שערי הוראה, פרדס, כתב מרן, שיניים וכו'. ומחמת שישב בקרירות ובבדידות, ולא היה לו פת לאכול, ולא מלבוש לחזור, לא טעם לא יום, אלא מעט לחם ומים במשרה, לפעמים לא טעם אלא מעט מים, שלא יהיה בתענית, כי התענית והסיגוף מזיק מאוד בימי הקטנות. כי יותר טוב לסגף עצמו בפרישות טהרה ולימוד תורה מכל התעניות שבעולם. כי התענית הוא קורבן, וצריכים לב שמח. הוא זורק פה כל מיני דברים, הכל הוא רומז על עצמו. ורחב לזה, ומחמת זה הפרישות והצער, עברו כמה חומות לפניו, מראה שחורה והתכסות השכל, ממש טעם מיתה. והוא שיבר את כולם, ואב הרחמן ריחם עליו, ופתאום באמצע לימוד גמרא יבמות, נטל עליו אור עליון. כל זה מספר על עצמו דרך אגב. כי במקום אחר הוא מספר את זה עליו ממש, הוא רק רומז. אבל זה הכל הוא. שבאמת הוא הגיע, הוא טעם 1000 מיטות. הוא הגיע ממש לשוקת שבורה. ואז פעם אחת, באמצע לימוד מסכת יבמות, נפל עליו אור עליון, ונתמלא כל הבית אורה, ממש טעם אור העולם הבא, והתנהג בזה הרבה, עולה ויורד כנודע יותר משנה. עד שהתחיל לנסוע לצדקי הדור, שיזכה להבחין המידות, ושלא יטעה עצמו ברוב לבב, וכיוצא דקה מן הדקה, שיוכל בקלות לדחות לכיפת נוגה, ויהיה כאלה בנוגה ובטעות. ואמר שעמדו עליו כמה חומות מבהילים, צרות וייסורים, טלטולי ועוני ודוחק, והטעם שטעם מאור יתברך, לא הניחו ליפול חלילה. ועמדו נחשים ועקרבים, האריות מבהילים, אנשים רעים מסתרת נחש קדמוני, בחירופים וגידופים וביזיונות. תראו מה האנשים סבלו, הצדיקים האלה. איפה, היום זה, איך אומרים, זה ממתקים מה שקורה לאנשים. הם עברו ביזיונות מפחידים, ואורו יתברך לא זז ממנו. ואחר החושך בא האור, ואמר 1000 פעמים טעמתי טעם מיתה. וכולי ואולי שלא ידחה מאור פניו. תראו, כל זה, עם כל זה, הלוואי שאני לא ידחה מפניו. וכל אחד חושב פה נהיה צדיק גדול. עכשיו, כל זה לא כדי להחליש, כדי לחזק. עכשיו נעבור, אחר כך קטע הבא, אין להאמין לעצמך אפילו רגע, זה עוד סוגיה. בסדר? היי החיים, אתה הבנת מה קורה פה? אני מדבר בשני מושגים שונים לחלוטין. יש מושג אחד שהכל, אחיזת עיניים של הבעל שם טוב שאומר שלא להסתפק בזה. אבל זה אמיתי, אבל לא להסתפק ולעצור. הוא קודש קודשים, כל מילה שהוא מוציא מהפה הוא משמעותי. למה אתם חושבים שלשון הרע זה דבר כל כך חמור? כי כל יציאת מהפה שלנו זה אנרגיה אינסופית, שהיא משפיעה בעולמות מלמעלה למטה. לכן תמיד האדם ירגיל את עצמו להגיד רק דברים טובים. לברך כל הזמן. מה שלומך? ברוך השם, השם יברך אותך. כל מיני לברך, להוציא מהפה רק ברכות אחד על השני. זה מאוד חשוב. לא להצטמצם בקטע של הברכות, אבל להצטמצם בדברים השליליים, לא להוציא מהפה. כי כוח הדיבור של יהודי, כי אנחנו מרכבה לאינסוף. וכל דיבור שלנו אינסופי. והעניין הרב מזכיר פה, כשמתקרבים אל השם זורקים לו כמה מדרגות, לנסותו לעקבו ולהתקרב. עכשיו יש פה פעולה שהיא מצד אחד עושה את התוצאה ההפוכה. עכשיו כשאדם רוצה להתקרב להשם, שולחים לו ניסיונות של מניעות כדי שיתקרב יותר. כן? אבל גם מבלבלים אותו בכוונה, עושים לו הפוך. כדי לגרום לו שיתאמץ יותר. עכשיו, אסור לשבת על זרי דפנה, בשום אופן, בשום מצב, לא משנה מה קורה. גם אם אני עכשיו נגיד, יש לי איזה התענוג ממשהו והולך לי איזה חלק מדי, תיזהרו. מה הסימן? ואם הולך לי יותר מדי חלק. משהו שהולך חלק מדי, זאת אומרת שמבלבלים אותי. איפה שיש מניעות יותר רציניות, סימן
ששם אתה צריך ללכת להשקיע. כן? במיוחד כשמתחילים ללמוד פנימיות, ועושה מיניות גדולות. צריך מאוד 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 לא לוותר. פה הרב אומר דוגמה הפוכה, שגם אם אתה, לפעמים עושים פעולה הפוכה, נותנים לך מתנות, כל מיני סוגי מתנות, כדי לתקוע אותך באיזה סוג של חוויה מדומיינת, או חוויה אפילו יכולה, כדי לא להביא אותך להתקרבות. עכשיו, כשמדברים פה צדיקים, אתה רואה, הוא מספר על הרבי שלו, רבי צבי מזידיץ' שהוא אמר לו, עד גיל 40 חשבתי שאני מקליפת נוגה. לא זה קליפת נוגה, זה קליפה דקה, ששם השורש של היצר רע ויצר הטוב. שם זה הבלבול. עכשיו, מי שמקליפת נוגה, הוא תקוע. לא פה ולא שם. בלבול אחד גדול. אז רבנו האדמו"ר מקמרנה, זה צדיק קדוש לברכה, אומר, הרבי שלו אמר לו, עד גיל 40 חשבתי שאני מקליפת נוגה. הוא חשב שהוא תקוע. פחד, אתם צריכים להבין את הדקויות שפה. אדם יכול לחשוב שהוא נמצא באיזה מערך אלוקי טוב. יכול להיות שהכל זה סרט אחד הזוי, אז איך הוא ידע? קודם כל אי אפשר לדעת. אבל אפשר לדעת בתקודה אחת, איפה אתה מונח בתוך הניגון. האם אתה משייך לעצמך את הדבר? האם אתה מחזיק מעצמך מהדבר? איפה שיש מערכת של התבטלות, או ביטול, או ענווה, אתה נמצא במקום הטוב. אם אתה חושב שכנוצא מהפעולה שלך עשית משהו, או גרמת משהו, ובזכותך נעשה הדבר הזה, ואתה משייך לעצמך גדלות או כל דבר, שם זה מסוכן. אני חושב שהוא רומז לו מאוד בחינה, אבל מה שהוא מדבר על דווקא כשהוא במצב של השבר הגדול, כשהוא מנסה להגיע למצב של תעניות וזה, שיש את העצבות ויש את... כן. אם אדם לא בשמחה, זה הדבר שמשלים לראות אם אתה נמצא באמת בענווה או בדיכאון. אמרתי את זה הרבה פעמים פה. אמרתי את זה הרבה פעמים פה. שאחד הסימנים בעבודת השם, שאני בשמחה. אבל אם יש חיות. חיות זה שמחה. אני מרגיש חיות, אז זה אומר שזה כנראה... כי הרי יש חיות, לא, יש חיות מסוכנת. שמה? כמו שאדם לוקח כל מיני דברים טעימים ומרגיש חיות גם. יש חיות שהיא... חיות רוחנית אבל... לא, אני בכוונה אמרתי את זה. החיות, אני אגיד לך מה הסכנה. אנחנו דיברנו פעם על המלך שנקרא המלך מהשבעת העמים, שקוראים לו אחיבי. אחיבי זה משהו חוויה. יש אנשים שעובדים את השם בשביל החוויה. וזה מאוד מאוד... כן. וזה מאוד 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 עדין ומסוכן. כשאדם עובד את השם בגלל שהוא רוצה להרגיש חיות, וזו הציפייה שלו, זה סוג של עבודה זרה. אם זה בא טבעי, או בא בהיסח הדעת, שאני לא מצפה לה, וזה מעורר אותי לשמחה גדולה, כן. אבל אם אני מצפה לה, וחושב עליה, ועובד כדי להגיע, למשל דוגמה, להבדיל אלפי הבדלות בין היהודי העובד לבין הגוי המתנזר וחי באיזה סוג של נזירות ורוצה להגיע לאיזה סוג של תחושה של התרוממות, בלבולציה, כן? אז יהודי לא עובד בשביל החוויה. יהודי עובד כדי להתחבר. וזו הנקודה פה שהרב רוצה להסביר. שלפעמים מבלבלים את האדם ונותנים לו תחושה של כל מיני ראיות מסוימות. הוא חושב, זהו, אני עכשיו נהייתי צדיק, והוא בכלל לא צדיק, הוא רחוק מזה. וזה לפעמים עושים כדי לגרום לו שיתעורר, כדי שיתקדם. וזו נקודה מאוד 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 חשובה וקריטית. קריטית מאוד, כי לפעמים, במיוחד בלימוד פנימיות, אדם מתחיל ללמוד, וזה קרה להרבה אנשים טובים, שהתחילו יפה, ונכנסו לתוך הסרט ההזוי הדמיוני, של כוח ההשגות או כוח הדין, ואז מה? מתחילים לחשוב, כמו שהוא סיפר על אותו, שהוא עד גיל מסוים, היום הוא היה אומר לזה ככה ולהוא ככה, וממש,
והוא אמר, אני הבנתי שלא התקרבתי, והרבא שלו, הרב צבי מזויצוב, בגיל 6 התפלל וסילק לו את כל זה. הוא אמר, אם תזכה, בגיל 30 זה יחזור לך. והוא לא רצה את זה. ורואים את העמל התורה שלו, והדבקות, והמסירות נפש, והסיגופים. וגם הסיגופים מסוכנים. יש הרבה אנשים עושים כל מיני סיגופים, ועובדים את עצמם. זה דברים מסוכנים מאוד. זה חבל דק שיכול להפיל, כמו אותו אדם שעשה הכל כדי להשיג השגות, והוא היה בהיכל התמורות. תבינו, כשאדם עובד את השם, כדי להשיג כל מיני מה ראי... הביטוי היכל התמורות? היכל התמורות זה עולם כאילו. תמורה. תמורה ממש. אני זוכר לפני 15 שנה, או אפילו 20 שנה, פלוס מינוס, אני זוכר שפעם מישהי התקשרה אליי בטלפון, מאוד, ואני רואה על הספסל שלי את בבא סאלי ועוד כל מיני דמויות. היא רואה, היא לא מדומיינת. וזה הכל, מה זה הדבר הזה? יש שינדליטים שמתחפשים. זה נשמע מוזר, נכון? אבל יש מצב כזה. היום התופעה, פעם הייתה לפני 10 שנים, הייתה תופעה שזה אומר, אני רואה זקן, והזקן הזה אומר לי להגיד לך כך וכך. הייתה תופעה כזאת לפני 10 שנים, היום זה נעלם, ברוך השם. זו תופעה שהיום נותנים עליי כדורים וזה נעלם. לא. זה יכול להיות גם. לא, סליחה שלך, אני פשוט... כן, כן, כן. הרבה אנשים שנים... שנייה, נכון, יש דבר כזה, אבל יש גם דבר שבאמת אנשים יהיו מדברים ומקבלים. עכשיו, מה קורה? התופעה זה גם רבנו נחמן מדבר על זה בליקוטי מוהר"ן, שיש אפילו רבנים, מציאות של כל מיני, ממש ערב מתחפשים, הם מבלבלים. צריך הרבה סייעתא דשמיא לא ליפול בכל מיני מדומיינים, זה קיים. מתחפשים ועושים הצגה, ולכן צריך להיזהר מאוד מאוד להיות תמים. מה זה תמים? לא לצפות ולא לבקש כלום. לעבוד את השם ולהתחבר אליו ולהתדבק בו ולא לרצות כלום. זה חבל דק, כי כשאתה אומר למישהו לא לצפות לכלום, הרסת לו את כל המוטיבציה. אז איך תגרום לבן אדם להתאמץ? מה הוא מצפה לגן עדן? הוא רוצה גיהנום, לא גיהנום, לא רוצה גיהנום, הוא רוצה להתגבר על גיהנום, הוא רוצה גן עדן, הוא רוצה עולם הבא. תשימו לב, אנחנו כל הזמן, לעולם הבא לבוא. בערכים, זה בעיה מאוד קשה. אז במקום לעבוד את השם, עובדים את הגן עדן. וזה דבר לא פשוט. אני לא רוצה עכשיו לחלוק או לדבר על כנגד, אבל זה בדיוק היכל התמורות. זאת אומרת, אם הבן אדם חס ושלום עובד את השם בשביל לקבל גן עדן, או לקבל גיהנום, או לראות דברים, זה עבודה זרה, בערכים, כן? יש הרמב"ם כותב שזה לא לשמה. ודאי, אבל בסדר. הסכנה היא שאתה יכול להיות תקוע ולא לשמוע גלגולים שלמים. בא האדמו"ר פה ומסביר לנו שהם בכוונה מבלבלים ועושים בלבולציה כדי לגרום לאדם להבין שהוא לא התחיל אפילו את עבודת השם. כל זמן, זה באמת מה שאלעד אמר והעיר, באמת, אחד הסימנים, באמת אם אתה נמצא במקום טוב, זה שאתה שמח. שמחה אמיתית, לא שמחה של שתית איזה משהו ככה והרים אותך לאיזה מקום. אלא זה משהו פנימי עמוק, שאתה מתחבר אליו, לא מדומיין ולא מצפה ולא רוצה, ומביא אותך לסוג של תחושה ממש משוחררת לגמרי. אדם זה בלי רב נחמן כותב שאדם שלא רואה הוא יותר גבוה, לא שיותר גבוה, הוא לא מבולבל. עם ישראל שלם, תבינו מה זה? עם ישראל ראה את הקדוש ברוך הוא יורד בהר סיני. אתם יודעים מה זה? מעמד שלא היה דבר כזה בבריאת העולם. יורדים, קולות וברקים, והקדוש ברוך הוא מדבר ועונים לו בקול, והכל רואים, ממש רואים את הקולות. עם שלם, דור דעה, כולם התרפו ממש, אבל מה? התחברו למה? למראה של מחזה. תראה איזה סכנה זה. 40 יום, הצדיק שתיווך בינם לבין השם, נעלם. 10 דקות לפני הסוף, בושש, בא המלאך ההוא, מראה להם את המיטה שלו. הם רגילים לראות מחזה, נכון? מביא להם מחזה. מביא להם מחזה, מה הם עושים?
עושים את העגל. למה? שאני לא מוריד מערכם, יש פה מהלך הרבה יותר עמוק, מכל מיני כיוונים, אבל פה רואים שסוג של ניסיון, עם שלם יכול להתבלבל, שהוא תולה את כל תקוותו ומהותו בראייה. זה אחד הסיבות העמוקות למה הקדוש ברוך הוא לא נראה ולא רואים ואין לו דמות הגוף ולא שום דבר. כי אם חס ושלום היה לו דמות הגוף הזה, היו תלויים בצורה ולא במציאות במהות. עם שלם מתבלבל, שתבינו. זה מפחיד. למה? כי הם התעסקו וראו. במחזה. ברגע שמסתלק המחזה, במחזה אחר. וזה מבלבל, וזה יכול להתבלבל, וזה להבדיל, כן. זה מה שהאדם תולה את תקוותו בכל מיני צורות והשגות ורוח הקודש, רוח הקודש שאני קורא לזה, כן? פעם נדבר מה זה רוח הקודש באמת. זו נקודה מאוד מאוד חשובה, צריך להיזהר, להתבלבל. לפעמים הקדוש ברוך הוא מביא לאדם כל מיני ראיות. הכי טוב זה לא לראות, תאמינו לי. אפשר להתפלל על זה שלא לראות? כן? ברוך השם לא רואים כלום. זה הכי טוב. אבל גם אלה שרואים כמה סכנה על חבל דק. ומבלבלים בכוונה. זה מה שהוא מספר בכל הקטע הזה, זה בלבול. כדי שבן אדם יבין שהדבר היחידי שהוא צריך להתחבר אליו זה אך ורק קודש ברוך הוא שכינתו. זהו. ולא לתת לשום מערכת אחרת או לתלות תקוותו לא בגורם אנושי ולא בגורם השגתי ולא בגורם ראייתי. שמעתי פעם על אחד שהיה רואה מלא חזיונות אמיתיים, אבל זה חירפן אותו, אז הוא הלך לאיזה רב אחד, ביקש ממנו שיוריד לו את זה, הרב עשה לו פושי מושי וזהו, פוצ'י גבירות. טוב מאוד. נעלם לו החזיונות. זה היה חזיונות אמיתיים, ממש כאילו, הוא היה רואה מה הולך לקרות. כן. היה מחרפן אותו. זה לא הכי, זה לא, זה גם לא, הרבה שלו שחור האם בן אדם אומר, תשמע, אתה אומר שם, תוך שנייה אני יודע הכל, רואה הכל. הגיע לטופ כביכול, זה לא, זה ההפך. הוא מספר את זה על העובדה על עצמו. הוא אומר, הייתי רחוק מהשם. כי מה קורה כשאתה נמצא בתוך חוויה כזאת? אז בשביל מה צריך ללמוד? בשביל מה צריך להשקיע? בשביל מה ללמוד תורה? אני עכשיו רואה הכל. הייתי סגן של הקדוש ברוך הוא. במיוחד שכל אחד תופס סגנות עליו. אז בשביל מה ללמוד? בשביל מה זה? ואז מה קורה? אתה שקוע במחזות גם אם נכונות. אתה שקוע במערך חיצוני לגמרי. ואז בדיוק זה מביא רפיון, מביא הכל. אבל אם מראים לאדם משהו כזה, הוא לא אמור לעשות עם זה משהו? תשמע, יש תובנות שהקדוש ברוך הוא רוצה להביא כדי שיהיה תפילה על זה, כדי שזה... אבל מאוד מסוכן להתרגל, להשתעבד למערכת שהיא מצמצמת אותך, היא לא מאפשרת לך להתרומם, להתחבר, להיות בחיבור. זה תוקע. זה תוקע את האדם וזה עושה הרס, תדעו לכם, גם נפשי, גם שכלי, גם פסיכיאטרי, הכל. זה ממש בלתי נפק. ברגע שמגדירים שעבודת השם היא לא יבשה, רק לעבוד את השם, כי צריך לעבוד את השם, לעשות מצוות, לעשות זה, אלא בשביל להתחבר. אז ממילא, זה מה שהרב אומר, מודה כמו אם עבודת השם היא להידבק, רגע, אז זה עבודת השם, לכן יכול להגיע מצב שהוא כבר חושב שהוא נדבק, אז מה אני עובד, אבל אם עבודת השם זה, כי צריך לעשות את המצוות, צריך לעשות תורה, ובלי... כן, זה נכון. אתה צריך ללמוד את השמח, אז תדבק בהשם. כן, הנקודה פה שהוא מדבר בו והוא רומז, אנחנו נקרא את זה לאט לאט, יש פה נקודה מאוד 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 עדינה, כי זה ממש חבל דק, כי אני רוצה עכשיו להידבק בהשם. והדרך להידבק בהשם זה לחיות איזו חוויה שמחברת אותך, שזה לגיטימי.
אדם נגיד אוהב את אשתו, אז מה הוא עושה? אז הוא עושה איזה חוויה מסוימת שהוא מקרב אותה. ואז מטיילים, אוכלים ביחד, לא יודע, משהו שמחבר. אותו דבר זה רב ותלמיד, אותו דבר זה חברותה. וכשמתחברת החוויה, אז יש קשר, קשר מדהים. אבל אם האדם תולה את כל קשרו בגלל החוויה, זה מסוכן. נעלמה חוויה, נעלמה הקשר, זה מאוד מסוכן. כל מה שהוא כותב פה גם, אבל הוא מדבר בסגנון, הוא נותן לך להבין שלא תעבור מהלכים כמו שהוא עובר, זה מהלכים של אחד בדור, שהוא חי כל שנייה מגיל 6 בתוך מחיצה של אנשים כאלה, יום ולילה שנים, בלי זה סיכוי שתתקן את עצמך ותגיע למצב הזה. גם נותן פה זה מין מצב קיצוני מאוד של או אני או מצד שני, כולכם באוויר. כן, מצד שני, גם הקיצוניות זה שהוא מדבר עליה, שהיא לא מתאימה לרוב העם, ובכל אופן מוסר מסר, תיזהר, אל תתבלבל. זו נקודה שאני חושב שהיא מעבר לכל מה שזה, זה לא להתבלבל. עכשיו, למה זה חשוב? כי זה עדין, רבותיי, זה כל כך עדין, כי אנחנו הורגלנו שכל מיני צדיקים, בעלי ראייה, שהיו בעלי שיעור קורא מעלה, זה משהו להידבק ולהידמות לו. ופתאום בא ואומר לך, עזוב, כל המערכת הזאת היא מאוד מסוכנת, שימו אותה בצד, ורק תעבוד את השם בפשיטות, בלי דמיונות, בלי השגות, בלי כלום. וזה לא קל. כי אנחנו התרגלנו איזה סוג של התחברות לכל מיני מערכות, ואז ברגע שאתה מתחבר אליה, אז אתה נכנס. וזה סוג של החסיד שוטה, מבחינה מסוימת. הוא רוצה שנצא מזה. שניזהר מזה. גדלות א' גדלות ב', רבי. הרב, יש משהו אצל הליטאים בקטע הזה שלא הולכים לאדמו"ר, לרב, בשביל לקבל... יש להם את הרב קניבסקי. אני לא מדבר על הרב קניבסקי. אני מכיר המון יהודים, אפילו מה שזה, בכלל לא הולכים לרבנים לשאול שום הכוונה שלא קשורה להלכה. צריך את זה שמירה, צריך את זה גם... לשמירה, מצד שני זה גם סוג של נעילה. זה נועל. גם אם יש לך אמונת חכמים, תהיה חכם. כי יותר מדי, זה שתי נקודות מאוד עדינות כאלה. למצוא את הדרך תמיד, להיזהר, להיות זהיר, לא להתבלבל. לפעמים מביאים לאדם חוויה, ומערערים לו את כל האיזון, ועד שהוא משתחרר ומבין, זה הרבה סייעת לשמוע צריך. פשוט צריך להיות פשוטים, לא לחפש שום השגות, שום כלום. פשוט להידבק בהשם בפשטות. ואם הקדוש ברוך הוא יחליט לתת מתנה שייתן, אבל זה לא אומר כלום, אתם ממשיכים הלאה. למה? כי מסוכן. כל מיני חוויות שאנשים אומרים עליך, לא אומרים עליך. אתה יכול להתבלבל. אתה יכול להיות טווס. ואז מה יהיה? יורידו לך את הראש בסוף, כי צריכים לאכול אותך. חבל. צריך מאוד להיזהר בנקודה הזאת. נקודה מאוד, אפשר לדבר עליה הרבה זמן. כמה צריך להיזהר. זה לא רק זה שאתה רואה או לא רואה. להיזהר כמה לא לתפוס ולא להחזיק מעצמך, גם אם אתה אומר דברים גבוהים, לא גבוהים. לא לתת לעצמך שום שייכות לשום דבר. כי זה הכל זה הוא, להידבק בו וזהו. לא להתרגש משום דבר ולהתבלבל משום דבר.